הוא פרופסור עוזי שביט מהחוג לספרות עברית באוניברסיטת תל אביב, שידבר על המודרניות של ביאליק. בבקשה. ערב טוב. אני אנסה לפתח את הנושא הזה בקיצור נמרץ. אני יודע, זה לא פשוט לדבר, כי כשהקהל לא מוכר, אתה לא יודע בדיוק מה מכירים, מה לא מכירים. אני מניח שכל אחד מפה מכיר בצורה זו או אחרת את שירי ביאליק, לכן יהיה פה, לחלק אולי זה יהיה חזרה על דברים ידועים, לחלק אולי איזשהו חידוש גם. למעלה מ-100 שנים עברו מאז פריצתו הגדולה של ביאליק לעולם השירה העברית. ועדיין, להערכתי, ביאליק הוא משורר מודרני, משורר עכשווי לחלוטין, משורר שנותן ביטוי עשיר, מרתק, שלם, לעולמו של היהודי, הישראלי, של המאה ה-20, של ראשית המאה ה-21. ואנחנו יכולים לראות את זה גם אולי בריבוי הציטוטים של ציטוטים משירי ביאליק, בריבוי התייחסויות של שירי ביאליק, לפעמים בנסיבות מאוד מפתיעות. אני יכול להגיד שלהערכתי ביאליק הוא, אני אחזור פה על אמיתות ידועות, שחוקות אולי, ביאליק הוא גדול המשוררים הליריים שלנו, אבל הוא גם גדול המשוררים האפיים שלנו. הוא גדול המשוררים של שירת היחיד, של שירה אישית. והוא, כפי שאנחנו כולנו יודעים, הוא נחשב למשורר הלאומי, וספק אם יש לו מתחרים בתחום הזה של כתיבת שירה ציבורית, שירה לאומית. אני אגיד מושגים של היום, אני חושב שביאליק הוא גם המשורר הפוליטי הגדול ביותר שקם לנו. וכולנו יודעים ששירה פוליטית זה אחד התחומים הקשים ביותר, או הקלים ביותר לכישלון. ואני אנסה להצביע, כאילו, לנסות לעמוד מדוע, מה גורם לכך שביאליק הוא כל כך, להערכתי, עדיין כל כך מודרני, כל כך רלוונטי. תראו, ברור שראשונה, ברור שזה קשור בכישרון הגדול של ביאליק, בכישרון הלשוני המופלא שלו, אבל אני חושב שיש משהו נוסף. ביאליק, שנכנס כאמור לעולם השירה העברית בסוף המאה ה-19, לפני יותר מ-100 שנה, קלט כפי נראה בצורה מדהימה את היסוד המרכזי ביותר בעצם האופייני לאדם המודרני של המאה ה-20, לאדם המודרני בכלל ולאדם, ובתוך זה, לאדם היהודי. כשאנחנו מסתכלים היום כבר בפרספקטיבה על המאה ה-20, אנחנו יכולים להגיד שהמאה ה-20 בעיקרה היא הייתה מאה שבה התחוללה התנגשות אדירים בין תפיסות מוניסטיות, משיחיות של המציאות. כל התנועות הגדולות, הסוציאליזם, הקומוניזם, הפשיזם, במחצית הראשונה של המאה ה-20, ובהמשך, הלאה, הפונדמנטליזם הלאומי, הפונדמנטליזם הדתי, כל אלה הן תפיסות קיצוניות, שלמות, מונוליטיות, ברורות. ומולם עומדת תפיסה הפוכה של המציאות, תפיסה של מורכבת יותר של המציאות, שתופסת את הדברים בצורה אמביוולנטית, לא רק בניגוד בין מוניזם לפלורליזם, אלא תפיסה שמעמידה, ששוללת באופן מוחלט את הביטחון באמונות, בערכים, ומשדרת לנו עולם של ספקנות, של דו-משמעות. ומה שאני אמרתי נכון לגבי הדברים הכלליים, זה נכון באותה מידה לגבי המציאות היהודית. גם המציאות היהודית של המאה ה-20 הייתה כל הזמן מציאות של מאבק בין תפיסות
חד משמעיות ברורות של דרכים לפתור את השאלה היהודית, המצוקה של היחיד, המצוקה של הרבים, מצרת תפיסות לאומיות, ציוניות או סוציאליסטיות, ומצד שני, או לפני זה משכיליות או דתיות, ומצד שני, גישות שבהן יש יחס אמביוולנטי לסוגיות המרכזיות, לתהליכים ההיסטוריים, לתהליכים של חילון המציאות היהודית, לתהליכים של מעבר מגולה או תפוצה לארץ, לתהליכים שקשורים ביחס שבין חברה יהודית מונוליטית לבין חברה יהודית מפוררת או מתפוררת. ואת כל הדברים האלה יכולים לראות בעצם את ה... שביאליק בנקודה הזאת תופס את הקונפליקט המרכזיים האלה ונותן להם ביטוי כמעט בכל שיר ושיר. לא רק ביחד שבין השירים, אלא בתוך כל שיר ושיר. למין השירים הקטנים ביותר, שירים של שלושה בתים, שירים של 12 שורות, ועד לפואמות הגדולות. אני רוצה לעבור לביאליק עצמו ולתת כמה הדגמות, ואני מניח שכל הדגמות שאני אתן פה בקיצור נמרץ, הן מוכרות לכם היטב. אני אפתח באחד, שוב פעם, באחד השירים המוכרים, מוכרים לכולכם, השיר הידוע של ביאליק, לבדי, שיר שנכתב לפני יותר מ-100 שנה, שיר שבמרכזו, שוב אחד התהליכים המרכזיים של המציאות היהודית, של הקונפליקט שבין דת וחילוניות. אם כן, אני רוצה להזכיר את השיר. יש לנו בעיה עם שירי ביאליק, אגב. אנחנו קוראים את שירי ביאליק במבטא ישראלי, ואין לנו דרך אחרת, אלא לקרוא את זה במבטא ישראלי. אנחנו מפסידים הרבה מאוד מהמוזיקה של ביאליק, שכתב את זה באשכנזית. ביאליק עצמו היה מודע לבעיה הזאת, ואמר, יבוא יום וירצאו את אוזני, שכתבתי בלשון, במבטא משובש. שיבוא יום, שידברו במבטא הנכון, יגלו את המבטא המשובש שלי, אבל אני לא יכול לכתוב אלא כפי שאני שומע את העברית. כן, אני אנסה, אקרא לפעמים ככה ולפעמים ככה, כדי להמחיש טיפה. כן, השיר הזה, כולכם מכירים אותו. כולם נשא הרוח, אני קורא את זה עכשיו, לא כפי שביאליק כתב את זה. כולם נשא הרוח, כולם סחף האור, שירה חדשה, בוקר חיי מרנינה, ואני, גוזל רך, נשתכחתי מלב, תחת כנפי השכינה. צריך לקרוא את זה כמובן. כולם נשא הרוח, כולם סחף האור, שירה חדשה, בוקר חיי מרנינה, ואני, גוזל רך, נשתכחתי מלב, תחת כנפי השכינה. כבר בבית הזה אתם יכולים לראות מיד, יש לנו כבר דילמה, לא למה שהוא אומר, אלא למה לקונוטציות, מה שאני אומר אחרי הדברים. האם משהו מתאר פה, מתאר תהליך חיובי או תהליך שלילי? נשא הרוח, סחף האור, האם זה לחיוב, האם זה לשלילה? אני גוזל רך, נשתכחתי מלב, נראה לנו כדבר מאוד עצוב ועגום. כולם הלכו ואני נשארתי, שכחו אותי פה, אחר כך הוא אומר עוד, תחת כנפי השכינה, ותחת כנפי השכינה יכול להיות, אולי אני היחיד הנבחר, ואולי תחת כנפי השכינה זה מסמל דבר הפוך לחלוטין, מוות, כולנו זוכרים, המצאה מנוחה נכונה, תחת כנפי השכינה, האמביוולנטיות בכל שורה ושורה. בדד ובדד נשארתי, והשכינה אף היא כנף ימינה שמורה על ראשי רעידה, ידע ליבי את ליבה, חרוד חרדה עליי, על בנה, על יחידה. ברור לנו שהתמונה היא פה תמונה של תמונת היחיד. היחיד, בדד, בדד, נשארתי, ושום לא ברור האם היחידיות הזאת, בהתחלה היא נראית שלילית, אחר כך היא נראית אולי חיובית, על בנה, על יחידה, יש לנו, קח את בנך, את יחידך אשר אהבת, כדת יצחק, שום לא ברור האם הדברים נאמרים לחיוב לשלילה, אבל נראה את ההמשך. כבר נתגרשה מכל הזוויות, רק עוד פינת סתר שוהמה וקטנה נשארה בית המדרש, ותתקס בצל, והיה עם היחד בצרה.
וכשקלה לבבי לחלון לאור, וכשצר לי המקום מתחת לכנפה, כבשה ראשה בכתפי ודימתה על דף גמרתי נטפה. חרש פחתה עליי, ועד כאן תראו, ברור לנו, כולנו קוראים את זה כשיר שמשדר את מצבו של היחיד, של הדובר. המצוקה הזאת שלו בין להישאר או ללכת, אבל היא מצוקה פרטית. ואחד משירי זה, אולי אחד משירי הבדידות הכי מרשימים שאני מכיר בכלל, שמדבר על הבדידות האנושית. ופתאום הבית החמישי, חרש מחתה עליי ותתרפק עליי, וכמוסחה בכנפה שבועה בעדי. כולם נשא הרוח, כולם פרחו להם, ויוותר לבדי לבדי. ופה יש חדרה על משורות שנאמרו בפתיחה ממש, אבל שם אומר את זה הדובר, ופה אומרת את זה השכינה, ופתאום השיר של כאילו מרכזו עומד היחיד, נהפך פתאום לשיר לאומי, שמרכזו עומדת השכינה והקונפליקט הגדול, לא הקונפליקט של היחיד, אם לצאת או לעזוב, אלא הקונפליקט הגדול של קיום, המשך קיום התרבות הדתית, האמונה הדתית, או הסתלקות. והסיום וכן סיום של קינה עתיקה מאוד, וכן תפילה בקשה וחרדה כאחת, שמע אוזני בבחייה אחרישית ההיא ובדמעה ההיא הרותחת. ריבוי התארים פה מדגים את כל התפיסה המורכבת, שזה תפילה, בקשה וחרדה כאחת. הכל מתערבב, וכל אחד יכול לקרוא את השיר או לפרש אותו בדרכים שונות, אבל ברור שהתמצית השיר זה המורכבות, זה היסוס. ובין חיוב לבין שלילה, בין שיר של יחיד, בין שיר של רבים, והתופעה הזאת, ביאליק עמד עליה גם בהרצאות שלו, היא הקו המאפיין ביותר את שירי ביאליק. שאתה יכול לקרוא את זה כשירת יחיד, אתה יכול לקרוא את זה כשירה ציבורית, לאומית, ובדרך כלל מתבקש לך ברמזים שונים לקרוא את זה גם כך וגם כך עם הדגשים שונים. מה הדבר החשוב? מה הדבר המרכזי? כן, שיר מוכר קצת פחות. ים הדממה פולט סודות. אני אקרא את זה על פי המשקל של המקור, כי המוזיקה זה חלק חשוב מתוך השיר הזה. ים הדממה פולט סודות, וכל העולם כולו שותק. ומאחרי הריחיים, שעון הנחל אינו פוסק. שחור הלילה הולך כובש, מרקיל צל על צל וחופל, דומם אל ים המחשקים, כוכב אחר כוכב נופל. ובשתתק כל העולם, ארגיש ליבי אירום דבר. ארגיש מיין טהור אחד, הו מעט שם הוא מתגבר. אומר לי בליבך, שי בני, חלומותיך באו, נפל כוכב מרקיע, האמינה, לא שלך הוא. עוד שלך קבוע איתן, ובמשבצתו יזרח שמה, שא עיניך, הנה שמו, קורץ רומז לך הנחמה. ובשתתק כל העולם, אשב אבית אל כוכבי. לי אין עולם אלא אחד, הוא העולם שבלבבי. עכשיו כמה הערות לשיר הקטן הזה. השיר בנוי כל הזמן על מערכות של ניגודים. הניגוד הכי בולט זה בין פנים וחוץ. ניגוד פחות בולט, אבל מרכזי מאוד, זה הניגוד בין העולם הטבע לבין העולם האנושי. כי כשהוא אומר, ים הדממה פולט סודות. לכאורה הוא דומם, אבל הוא פולט סודות, ואנחנו נמצאים בתוך עולם הטבע. וכל העולם כולו שותק. לכאורה יש שתי שורות סותרות אחת לשנייה, ובעצם זה לא שתי שורות סותרות. השורה הראשונה מדברת על עולם הטבע, והשורה השנייה מדברת על העולם האנושי. כל העולם זה תרגום בעצם של הארמית, כולי אלמה. כלומר, כל האנשים בעצם. הטבע שותק, אבל הוא מדבר. האנשים שותקים. העולם האנושי, זה נמצאים בלילה. מאחרי הריחיים הנחל, שעון הנחל אינו פוסק. עכשיו התמונה היא, אני קופץ לבית השלישי, בהשתתק כל העולם, ובהשתתק כל העולם. כל העולם האנושי משתתק, אז מרגיש ליבי ער ומדבר, מעיין טהור אחד עומד עד שם ומתגבר, ופה אנחנו נמצאים בניגוד בין פנים וחוץ, ישנו העולם האנושי.
היחיד מול כל, היחיד מול כל העולם האנושי, כל העולם הזה איננו חשוב, כל העולם האנושי, הדבר האמיתי, היחיד, זה העולם הפנימי שלי. ולכן, מתי אני יכול להגיע אל העולם הפנימי שלי? רק כשכולם שותקים, כולם ישנים, אני לבד ער, וזהו הרגע שאני יכול להיות אותנטי. פה אתם תראו איזו עמדה כאילו של שלילה מוחלטת של הציבור והיחיד בלבד. במקומות אחרים אנחנו נראה עמדה הפוכה. אני אסיים את הפרק הזה שעוסק ביחס האמביוולנטי שבין דברים, בשיר שוב המוכר לכם יותר, אני חושב, השיר הקטן, אחד השירים המופלאים של ביאליק, שיר 12 שורות בלבד, השיר הקיץ גובע. אחר כך אני אעבור למשהו לשירה הפוליטית של ביאליק. כן, הקיץ גובע. הקיץ גובע מתוך זהב וחתם ומתוך הארגמן של שלכת הגנים ושל אבי ארבעים המתבוססות בדמן. שים על התמונה הראשונה הזאת. זה שיר, זה נפתח כשיר רומנטי טיפוסי ביותר. תמונה רומנטית טיפוסית. תמונה של מוות, של גביעה. אבל כמה זה יפה. זהב, וכתם, ארגמן. מוות, מוות מפואר. אומנם מתבוסס בדם, אבל כמה זה יפה. הצבעים של אדום, האדום, הארגמן, הזהב. ואחרי התמונה הרומנטית הזאת של המוות, הבית השני נותן תמונת, שוב, בית רומנטי מובהק, תמונת הגעגועים. ומתרוקן הפרדס, רק טיילים יחידים וטיילות יחידות, איסו אין המנוע אחרים אוף אחרונה בשיירות אכסידות. כן, שקיעה, גביעה, אנחנו מתגעגעים למרחקים, היחיד ששואף לעולמות אחרים, ואז בא, פתאום מפתיע אחרי 8 שעות, בא הבית השלישי שנועל את השיר. ומתייתם הלב, עוד מעט ויום סגריר, על החלון ידפק בדממה. בדקתם נעליכם, טילתם, אדרתכם, צבו אחינו תפוחי אדמה. פתאום אנחנו נופלים מתוך העולם הרומנטי אל הריאליזם החריף של ביאליק, וביאליק הוא אחד המשוררים הכי רומנטיים והכי ריאליסטיים. פתאום כל התמונה הרומנטית הזאת מתחלפת, נופלים בבת אחת לתוך המציאות, בדקתם את הנעליים, נתלתם את האדרת, תתכוננו לחורף, לסגריר, לכו תכינו, תכינו תפוחי אדמה. וזה, שוב, כל מערכת הניגודים של ביאליק, שאתם רואים אותה, בכל מישור ומישור אנחנו נתקלים בה. עכשיו אני רוצה להגיע בנקודה אחרת של ביאליק, באמת, נגיד, אמרתי, ביאליק, הציבורי ובעיקר ביאליק הפוליטי. אמרתי, שירה פוליטית זה אחד הדברים הכי קשים לכתוב. רוב האנשים שמנסים לכתוב שירה פוליטית נכשלים בסופו של דבר, כי זה נהפך כאילו לאיזשהו מאמר פובליציסטיקה מחורזת. ביאליק גדול המשוררים הפוליטיים שלנו. אני נתחיל את זה עם הדוגמה המוכרת לכולם, בעיר ההריגה. פה אנחנו גם יודעים מה האירוע, מה היה, קישינוב לפני 100 שנה, ותראו איך ביאליק לוקח את האירוע הזה של פרעות קישינוב. אחרי השואה זה נראה כאירוע זניח לחלוטין, בסך הכל היו שם כמה עשרות הרוגים בכל הפוגרום הזה, ואיך הוא הופך את זה לאירוע טראומטי ענק, יהודי וקוסמי. אירוע שחולל היסטוריה, לא אירוע, השיר. כל ההיסטוריה. שיר שטוענים שזה ראשית ההגנה היהודית, צמחה מתוך זה. אבל גם השיר הזה, שכאילו כולו ברור לגמרי, השיר הזה, הכוח שלו נובע מכך שהוא עומד בין שני כתבים. בין מצד אחד ההזדהות עם תיאור האסון הנורא, ומצד שני הביקורת הנוראה לא פחות. ולכן מילות המפתח שמש בשיר הם, וגדול הכאב מאוד, וגדולה מאוד הכלימה, ומה משניהם גדול למורתה בן אדם. והשיר כולו נע בין שני המתחים האלה, מצד אחד הכאב ומצד שני הכלימה. ולא פלא ש,
את השיר הזה, אנשים חזרו ונזכרו בו עוד פעם, אחרי השואה. כאילו הוא יתרים משהו מהדילמות שהיחס המורכב שלנו אל המציאות של, של, של השואה. ודאי שזה רחוק מזה, אבל זה, אבל, ולכן גם השיר הזה שהוא שיר, אולי השיר הפוליטי הגדול ביותר בשירה העברית, והאפקטיבי ביותר, האמירה שלו איננה אמירה חד משמעית. אבל אני רוצה לתת לכם שתי דוגמאות לשירים הפוליטיים של ביאליק. שני השירים הפוליטיים אולי הגדולים ביותר של ביאליק, מלבד בעיר הרגעה, להערכתי, זה השיר דבר, הראשון מבין מה שקורה, אנחנו קוראים את זה את שירי הזעם של ביאליק, והשיר השני, ראיתיכם שוב בקוצר ידכם, אחד השירים האחרונים שביאליק כתב. עכשיו, מה שמעניין לגבי שני השירים האלה, לא ברור למה ביאליק, מה האירוע שהוליד אותו, ולא ברור למה הוא התכוון. עד היום חוקרים מתלבטים, האם הוא התכוון לזה, לא ברור. אבל כל מי שקורא אותם חש שאלה הם שירים פוליטיים, זה הוא חש מיד, גם אם הוא לא יודע למי הוא התכוון, ויכול לקרוא אותם היום לגבי כל מיני מציאות, כאילו כשירים שנכתבו היום. ורק להגים לכם את זה, תראו, השיר דבר, אני לא אקרא את השיר כולו, אני אקרא רק את סופו של השיר. זה שיר אחד, השיר הראשון שביאליק כותב גם במשקל חופשי, בנוסח מקראי, לכן לא צריך לקרוא את זה פה באשכנזית. ראו, ותקראו, תשמעו, תנסו לקרוא את השיר הזה כאילו שיר שנכתב היום. ראה, שפעת הלילה כיסתנו, שפונו מחשקים, וכעיוורים נגששה. נפל דבר בינינו, ואין יודע מה נפל, ואין רואה ואין מגיד. אם זרוח זרחה לנו השמש, ואם שקעה לעולמים. וגדול התוהו מסביב, ונורא מסביב התוהו, ואפס נפלט. וכי נשבה בחושך, וכי נתפלל, אוזן מי תשמע? ואם קללת אלוהים אכזריה נקלל על ראש מי תחול, וכי נחרוק שן ואגרוף זעם נקפוץ על קודקוד מי ינחת? כולם יבלעתו, יישא הרוח, וכאשר יובדו, יובדו, ואין נשען עוד, ואוזלת יד, ודרך עין, והשמיים מחרישים. יודעים הם חטאו לנו, שאול חטאו, ובדממה יסבו אבנם. פתח איפה אתה את פיך נביא האחרית, ואם יש עמך דבר, אמור. ויהי מר כמוות, ויהי הוא המוות, אמור. שימו לב שהארבע השורות האחרונות של השיר, אולי השורות הנוראות ביותר שנכתבו בשירה העברית, האמיצות ביותר והנוראות ביותר. למה נראה מוות? ומלאכו רוכב על כתפינו, ובשפתנו מתגו, ובתרועת תחייה על שפתיים, ובמצהלות משחקים, אלי קבר נדדה. וזה ביאליק, המשורר הציוני, המשורר הלאומי, המשורר של ברכת עם, של תחזקנה, וכולי וכולי. ודוגמה אחרונה לשיר. אני עבדתי הרבה כחוקר, ניסיתי לגלות כאילו, למה ביאליק, מה היה עילה לשיר הזה. אני חושב שאני יודע היום למה ביאליק התכוון, וזה לא חשוב בכלל. התכוון, שכל העילה היה בעקבות איזשהו מאמר מסוים שעשו שימוש בשירתו שלא היה לפי רוחו. לא חשוב בכלל מה העילה. חשוב איך אנחנו יכולים להמשיך לקרוא את זה היום. והדוגמה האחרונה של שירה פוליטית, השיר ראיתיכם שוב בקוצר ידכם. שוב פעם, שיר שאנחנו צריכים לקרוא אותו, כאילו מופנה אלינו, נכתב היום, מופנה אלינו. ראיתיכם שוב, אני לא אקרא את כולו, כמה קטעים, חלק, ודאי רובכם מכירים אותו. ראיתיכם שוב בקוצר ידכם ולבבי סף דמעה, איכה עלותם פתאום, איכה חדלתם ישע, איכה נעזבתם בדד עובדי עצה ונתיבה ללא
מכונן ומשיב נפש וללא מכונן צו. אני מדלג. מי הקדיר על עליכם אפאפי שחר בטרם יבקע, ומי הכריץ ששון תקווה ואחרית מאוהלי דלים, צחוק ורננה מגרון ילדים ושעונה מבתי מועד? מי הזנה את בחוריכם ויתם מאורחות נוער לחלות כוחם לריק ולתיתם לרעבה ולשמצה? ומי הרחיב פיהם וימלא בטנם קדים ולהורות נתן בליבם ולהטיף תחת למות והקשב? ומה שפך תמיד מעל כל במה על קודקודיכם, זרמת מילים נבובות מזרת מוץ ונאורת, להפוך יקר הגיגכם לשיקוץ משומם ולתואבה? מי הפריח בבשרכם לעמיקות שרת, מתנבאים נכפים, טמאי נפש מתקדשים, שבע תואבות ושמונה שרצים בליבם, המשוועים כל היום אחוזי אבית ומרותחי קצף לגדולות, ובתופסם בפיהם את המרובה, ובתובעם אותו מזולתם, נפשם תרועה וידם לשכר, כאילו כבר ביצעו, וכן הלאה, וכן הלאה. ואני רוצה לסיים את, כמה הדגמות האלה על המודרניות בשירי ביאליק, בשיר שאני חושב שהוא לא מוכר לרובכם. וזה אולי דוגמה, כדי להראות לכם כמה ביאליק הוא מודרני, אולי אני אגיד, אני בחרתי עכשיו לסיום בשיר שהייתי מגדיר אותו כשיר פוסט-מודרני. ואחת התכונות המרכזיות של השירה הפוסט-מודרנית זה הערבוב של הגבוה והנמוך, של התרבות הגבוהה ותרבות ההמונים. היחס החופשי לכל הערכים. הנה השיר הזה, שאני חושב שבאמת הוא מוכר פחות. היה ערב הקיץ. אני אקרא אותו הפעם לא במשקל, כדי שתוכלו לעקוב יותר אחריו. ובנות ליליות זקות, שוזרות מוזרות בלבנה חוטי כסף מזהירים, והן אורגות כסות אחת לכהנים גדולים ולמגדלי חזירים. היה ערב הקיץ, כל הבתים נתרוקנו ונתמלאו הגנים, יצא אדם כדרכו במאווייו הגדולים לחטאיו הקטנים. קצרה רוח האדם, קלו עיני מייחל ותפילתו האחת, הכוכבים הצנועים, מערוץ אתכם מלמעלה והקדשות מתחת. אגב, השיר הזה, אני חושב שקראתי לכם עד עכשיו, היו שירים רציניים, כאילו. ביאליק הוא אחד המשוררים הקומיים הגדולים בשירה העברית. ונשמע פה, נדמה לי גם משהו מהשירים, משירי העם שלו, ונראה את הדוגמאות האלה. אבל השיר הזה, תראו עד כמה השיר הזה הוא יכול להיות, הוא שייך למודוס הקומי. כן, הכוכבים הצנועים מערוץ אתכם מלמעלה והקדשות מתחת. ובגן זה החלה נגינה קלה הוללה, והגן כולו ננער, ומבין האילנות הנה השחיר זנב צעיף והלבינה כנף סינר. וכסרסורי עבירה קורצים רומזים כוכבים, ועיניהם פז טובעות. שרה רוח הזנונים גם את עשבות השדה ואת אבני הרחובות. ומאמצע הנהר, וממורמי הגזוזרות, ומאחורי הגדרות, בא הצחוק, ובחלונות מורדים וילונות, וקווים הנרות. הס, השאר נתן ריחו, זולל סובה העולם, יין אגבים עברו, והוא יוצא מדעתו, ומתגולל בקיאו, ומתבסס בבשרו. ובנות ליליות זקות, שוזרות מוזרות בלבנה, חוטי כסף מזהירים, והן הורגות כסות אחת לכהנים גדולים ולמגדלי חזירים. תודה.